для рошен зран. Шифа лерет. Шифа мабат кадима. Нашифа рглаем лаху. Шифа хелек мабит мала. Нашифа хелек мабит мата. Шифа мабат кадима. Нашифа лекуфер. Бергаем рогин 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 шифа. ונשפה לשבת. או ישבה נפלקית. ותציבו בסוף בשמאלי. שאיפה הייתה מצדדים. נשפה לחבק מרפקים. שאיפה מבט מעלה. נשפה להוריד ראש. יוגה מודרה, חמש נשמות. בשאיפה לעלות, בנשיפה הגודלים וצבעות ביחד. עוד חמש נשמות, שלט עם עיניים. בשאיפה גם עולה. ולרדת שוואסנה, תנוחת הלוויה. שחרר רגליים. כפות ידיים מסתכלות.